מאות אוהדי הפועל תל אביב התקהלו אמש בניגוד להנחיות, מחוץ לאצטדיון בלומפילד בתל אביב. שרו, רקדו ועודדו את קבוצתם, בזמן המשחק נגד ביתר ירושלים. לא אמרו לנו כלום, המשטרה ניסתה לעשות סדר, לא ניסתה לפנות אף אחד. אנחנו רוצים להיות חלק מזה, ואם בים יש אנשים, אז למה שפה לא אוהב? האוהדים שלא מורשים להיכנס לאצטדיון במסגרת הגבלות קורונה, פשוט עברו על ההנחיות מחוצה לו. הקהל היה פה הרבה אנשים מחוץ לבלומפילד, אני יודע שהם מאוד מאוד שמחים. לאט לאט אפשר לחלק פה כל כך הרבה יציעים, לחלק פה, אני יודע מה, בשביל מתוך 30,000, 10,000 צופים. בסיום המשחק השחקנים יצאו להיפגש עם האוהדים, בניגוד מוחלט להנחיות מנהלת הליגה. מה שקרה אתמול מבחינת השחקנים, מבחינתנו זה חמור ביותר. אני מבטיח שהשחקנים לא יחזרו על אירוע שקרה אתמול. אם זה יקרה, אנחנו ננקוט בצעדים משמעתיים. התמונות הללו הגיעו עד למשנה למנכ״ל משרד הבריאות, הפרופסור איתמר גרוטו. גרוטו ראה בחומרה את התנהגות השחקנים. כמובן היה מודאג מאוד לראות את האירועים אתמול בבלומפילד. הוא הבהיר לי בשיחה שהוא נתן אישור לחזור ולשחק תחת הנחיות משרד הבריאות. כמובן שהודעתי לפרופסור גרוטו שאנחנו מחדדים את הנהלים. הערב מתכננים אוהדי מכבי תל אביב להיפגש בהמוניהם מחוץ לאצטדיון בלומפילד בזמן המשחק מול מכבי חיפה, ובמנהלת נערכים לכך. גם משטרת ישראל, גם הקבוצה וגם העירייה נערכות עם כל מה שצריך על מנת להימנע ממקרים כמו שראינו אתמול. קראנו לאוהדים לא להגיע לאצטדיון. אנחנו חייבים להמשיך ולשמור על ההנחיות, ולצד זה להשאיר את הסיכוי להחזיר את כניסת האוהדים למצטדיונים בתקופה הקרובה. מעשים כמו אתמול, כמובן שמרחיקים את זה. רק אתמול הבאנו תמונות של מסיבה במגדלי W בתל אביב, ושוב מסיבה המונית על גג בעיר. הפעם על גג מילון קרלטון בחוף הים בתל אביב. סוכנות הדוגמנות אליט מודלס ערכה מסיבה עם מאות משתתפים. מסכות אין, שמירת מרחק לא בתמונה. שוטרים פשטו על המסיבה וזימנו לחקירה ארבעה אנשים, ביניהם מנכ״ל מלון קרלטון שנחקר אמש וזומן לשימוע, ועוד שלושה שמסרו עדות. ממלון קרלטון נמסר בתגובה, האירוע התקיים בשטח פתוח מתחת לכיפת השמיים ובהתאם להנחיות משרד הבריאות. ניכר שהעלייה בתחלואה לא ממש מטרידה רבים, לא את המבלים ולא את האוהדים. רק שבסוף זה לא יתפוצץ לכולנו בפנים.